יש משהו בפרשת השבוע שמאוד מאוד דומה למה שקורה בימינו ומאפשר לנו להבין יותר לעומק את מה שמתרחש. אנחנו קוראים בפרשת השבוע וגם בספר הדברים שמשה רבנו פונה אל סיחון מלך אמורי ופונה לו בדברי שלום, אומר לו אברה בארצך, לא אעבור בשדה ובכרם. וכתוב שהשם הקשה את רוחו ואימץ את לבבו של סיחון, למה? כדי שהוא לא יישאר. אותו דבר כתוב בספר יהושע, שכאשר בני ישראל פונים, שלוש אגרות שולח יהושע בן נון לשיבת העמים, אומר להם, הרוצה להשלים, ישלים. זאת אומרת, יהיה גר תושב, יבין שזאת ארץ ישראל, ואתה בתנאים מסוימים יכול להיות פה כאורח. הרוצה לברוח יברח, וכך עשה הגרגשי, והרוצה להילחם ילחם, וכך עשו רובם, ויהושע מכה אותם. למה הם מתעקשים? אז גם כתוב, כי מעת אדוני הייתה לחזק את ליבם לקראת המלחמה את ישראל, למען החרימם, לבלתי היות להם תחינה. הקדוש ברוך הוא הקשה את ליבם, כמו שהקשה את ליבו של סיחון, כמו שהקשה את ליבו של פרעה, כי הקדוש ברוך הוא שולט על הלבבות, ויש לו מטרה, הוא לא רוצה שהשבעה עממים האלה, עובדי עבודה זרה, עם המידות המגונות, עם ההתנהגות הקלוקלת, הם יהיו ויחתיעו את ישראל, כמו שלצערנו היו כאלה. בסוף התגברנו על ההשפעה הרעה שלהם, והדוד ושלמה ובית ראשון וכו', אבל אם הרבה מהם היו ממשיכים, היה בזה צרה גדולה לעם ישראל. מאוד דומה לימינו, לפעמים אנחנו רואים את ההקשנות של הערבים, אתה לא מבין אותה. אתם אומרים, איפה זה בא להם? נותנים לכם את כל יהודה ושומרון, נותנים לכם מדינה, נותנים לכם הכל. ויתר להם רבין, ויתורים מפליגים. רצה לתת את רמת הגולן לאסד. איזה מזל שאסד היה עקשן. זה ממש אותו דבר, אותו נחלת עוג. הקשה את שמת ליבו ואימץ את לבבו. אותו דבר אנחנו רואים גם שהם אולמרט. נתן להם חצי ירושלים או את רוב ירושלים. והם התעקשו, אותו דבר ברק, אמר אין פרטנר, למה זה? להשם מקשה את ליבם למעננו. צריך לראות את זה ולומר, תודה לך השם, תודה לך השם או אלוקים, מודים לך. כי אנחנו יודעים שאתה חושב טוב על ישראל, ואתה אוהב אותנו אהבת עולם. והכל עצה מקדם, חזק, חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד הרי אלוהינו.